בוא נהיה לך בושה, אתה? בושה? עזבי אותי. אני אין לי כלום איתך. אבל תום? מה איתה? 10 שנים היא מפרפרת סביב הכאב שלך, דואגת לך, לוקחת אותך לטיפולים. לא ביקשתי ממנה את זה. כי זה תום. את לא צריכה לבקש. פרצוף אחד שלך והיא מורידה לך את הירח. היא מסתפקת בתרופה. בוא'נה, היא כמעט מתה בשבילה. אני שקשקתי שם. לא ידעתי מי הולך להגיע, אבל תום, לא משנה איזה עבריין היה מגיע, הייתה קופצת ראש בשביל התרופה שלך. אז אל תשחקי להיות פה שופטת. אתה לא אשם, היא כן אשמה. היא לא הייתה כזאת עקשנית, הייתי יכולה להיות בריאה עכשיו. היא לא יש לה עצמת הנשמה בגלל זה. את יודעת איך היא הרגישה ביום שברחת? כל העמי דואגת לך, חושבת רק עלייך, מונעת מעצמה דברים, ואת... כבר היא מונעת מעצמה בגללי. תקשיב, אמרי, אל תתערב בדברים שאתה לא מבין בהם. אתה לא יודע מה זה לחיות כמוני, אוקיי? לא היית מחזיק דקה במקומי. לא הייתי מחזיק? בוא נעכשיו הייתי מתחלף איתך, אבל וואלה, אפילו בשביל זה אין לי את הכסף. סבבה, קח, צא. בבקשה, תסתובב עם זה בחוץ. נראה אותך קונה את החיים שלי. נראה איך תדבר אחרי שכולם יסתכלו עליך ויצביעו. גם לי יש חליפה, חליפה מטאפורית. מה את חושבת, שלא כל החיים סימנו אותי כילד סוג ב', כבן של עבריין? אפילו את עד לפני כמה ימים חשבת שאני רוצח. ולמה? כי אני בא משכונה קשה ואבא שלי בכלא? זה לא נכון. די, נו. ראיתי איך העיניים שלך נפתחו שאמרתי את המילה מטאפורית. זה קטע סתום. לא קשור לאבא שלך. עזבי אתו. היא במילה מרגישה רע עם כל מה שקרה. לא רוצה לגרום לה להרגיש ככה. באמת שלא. פשוט לא יודעת איך להפסיק לכעוס על כל זה. למה שתפסיקי לכעוס? את כל החיים חיה בתחושה שיש בחוץ סיבה ולא הזמינו אותך. מה, לא תכעסי? אז לכעוס? בטח לכעוס. וואלה. כל פעם שאת יוצאת החוצה, את נראית כמו הראשון שדרך על הירח. מה, לא מכעיס? מכעיס. לקחו לך כל כך הרבה דם שאפשר לסנן דרכך פסטה. מה, לא מבאס? מאוד. אתה באמת דפוק, אה? אז מה את ממהרת להחלים? תראי מה מחכה לך בחוץ.